בשבילי לפתח קונספט שהוא מספיק חזק, זה הכל. זה מעניק ערך מוסף לחלל ועוזר לתכנן אותו, משלב הסקיצה עד להצבת הריהוט. זה החיבור לקונטקסט, ללקוח, להשראות מהמקורות, קצת מהכל. הרעיון המרכזי שמוביל אותי לאורך כל פרויקט הוא אותנטיות. וזה לא משנה אם זה מלון, אם זה בית, עיצוב מוצר או חלל מסחרי. זה אותנטי. אני רוצה שזה יהיה ייחודי, ואתה מרגיש את זה שאתה נכנס. האשראי, יפן. אלמנטים גרפיים שלוקחים אותנו לשם, חשיבה על רצפת טאטאמי עם הפרופורציה המאוד מדויקת, שמכתיבה את חלוקת החלל ומשפיעה גם על התקרה, על אזורי הישיבה והצבת הריהוט. היה לי חשוב להקשיב לסיפור של הלקוחה, שהיא נולדה וגדלה ביפן, ולראות איך כל הדבר הזה נראה מנקודת המבט שלה, לפני שאני פונה להשראות. בסוף אנחנו אוסף של כל מה שגדלנו איתו, וזה נותן ערך לחלל כזה. כל חומר שאני בוחר, אני חושב על המגבלות שלו והופך אותן ליתרון. לדוגמה, הלוחות של חיפוי הקיר מגיעות בגובה מסוים. כדי שלא יהיה חיבור סינתטי, שיניתי את כיוון סיבי העץ, וזה יעניק לזה ערך מוסף. טקסטורות זה משהו שמאוד חשוב בעיצוב. לכן חיפשתי חומרים שייתנו תחושה טבעית. עץ, משתן, ברזל, בטון. אני חושב שזה מה שמחבר אותך למהות הדברים. והתחושה שהם נעימים לך בעין בצורה טבעית. ריח זה גם חומר במקרה הזה. יש פה בית מלאכה של פרלינים ושוקולד וריבות ובצקים שמתחברים בצורה מושלמת. אנחנו לא רק מייצרים חלל, אנחנו מייצרים מקום, מייצרים חוויה.